שלום. צום 17 בתמוז הוא אחד מארבעת העניות שעם ישראל קיבל על עצמו אחרי חורבן בית ראשון. הצום נוהג מתחילת הבוקר, מעלות השחר, סמוך לשעה 4, ועד צאת הכוכבים בשעה 8:10 לערך. כיוון שמדובר בצום שעם ישראל קיבל על עצמו ולא צום שמחויב מעיקר הדין, לכן הוא איננו מתחיל בלילה. חולים, מניקות, מעוברות, קטנים, אינם חייבים בצום הזה. אמנם יש שאמרו שהם פטורים רק כאשר יש להם צער גדול. אבל השנה, היות ו-17 בתמוז איננו חל במועד המקורי שלו, שהרי שבת היא 17 בתמוז, ואנחנו נצום רק ביום ראשון, לכל הדעות אפשר להקל על מעוברות, מניקות וקטנים. יחד עם זאת, חשוב לומר שבצום הזה ראוי שלא לעדן את עצמנו במעדנים ובתפנוקים. גם מי שלא צם, צריך להרגיש הזדהות עם הציבור כולו שנמצא בצום.